בוקר טוב לכולם. קיימנו עכשיו ישיבת חירום כאן במשלט עם בכירי המשרד, בכירי מגן ישראל. הממשלה מתכנסת עוד כמה שעות לישיבה בעיניי אולי החשובה ביותר מאז קמה. אנחנו מבקשים לבנות גשר. גשר בין היום עם מצב התחלואה הנוראי, שעוד כמה דקות ראש שירותי בריאות הציבור תפרט עליו, לבין הצלחת החיסונים. אנחנו נוכל לבנות את הגשר הזה בתנאי אחד, שלא נשחק בכאילו. אנחנו צריכים להגיע לסגר מלא במדינת ישראל, ללא עבודה חוץ מעבודה חיונית, עם מערכת חינוך סגורה, עם אפס התקהלויות. רק במצב כזה נוכל לעבור את ההתפרצות החדשה ולהגיע למצב בו מיליוני ישראלים יהיו מחוסנים. חבריי, אתם מבינים טוב מאוד מה המחיר של לא לעשות כלום היום. אבל מי שעדיין לא מבין, אני אסביר לו במילים הכי פשוטות. זה עוד מאות רבות של מתים, עוד אלפים של חולים קשה ועוד עשרות אלפי מאומתים. אני מזכיר לכם רק מספר אחד. הממשלה קיבלה את ההחלטה על הסגר, מה שאצלנו נקרא סגר ימי תשרי, כשהיינו עם 2,900 מאומתים ליום. אנחנו היום ספרנו יותר מ-8,000 מאומתים, ועוד לא התקבלה שום החלטת ממשלה. תחשבו על מספרי מאומתים דו-ספרתיים, שאליהם נגיע תוך כמה ימים, גם כשנכריז היום על סגר מלא. תחשבו על ההשלכות של העניין הזה על מערכת הבריאות, על אשפוז במחלקות הקורונה, איפה שהצוותים הרפואיים מותשים בלאו הכי, על קופות החולים, אותן קופות החולים שאתם וכולנו משבחים אותן על המבצע היוצא מגדר הרגיל של החיסונים. זה אותן אחיות, זה אותם רופאים שיצטרכו לעמוד במשימה של טיפול בעשרות אלפי חולים בקהילה, אני לא מדבר על מאושפזים, לצד מבצע החיסונים. יש אפשרות, כפי שאמרתי, לצאת מזה. אם אנחנו נשים בצד את כל השיקולים הלא ענייניים, אם כולנו נזכור שיש במדינה הזאת עדיין ערבות הדדית. ודרך אגב, אני מציע שכל אחד וכל אחת, מן האזרח מן השורה ועד לבחירים ביותר, יחשוב כרגע מה האחריות האישית שלי. לא מה שקורה אצל אחרים, מה האחריות האישית שלי. אפשר לצאת מן הצרה הזאת. אפשר לא להגיע למצב של אותן מדינות שאנחנו כל כך אוהבים לקחת מהן דוגמה בשנים הרגילות, מדינות אירופה למשל. תראו מה קורה שם. תראו מה קורה שם היום. אנחנו לא רוצים להיות שם. אנחנו רוצים להוביל בחיסונים, להוריד את התחלואה ולצאת למציאות חדשה. תמיד הכי חשוך לפני עלות השחר. אנחנו כרגע במצב באמת חשוך. אבל השחר הוא קרוב. נמשיך במבצע החיסונים ונגיע לחוף המבטחים. נגיע עם כולנו עכשיו נפעל ביחד. תודה רבה לכם. שאלה לדבריך, שאלה גם לך השר אדלשטיין וגם לדוקטור אלרעי פרייס. האם לדעתכם ההחלטות שלא התקבלו עד עכשיו בקבינט הקורונה ובממשלה עלו בחיי אדם? זו השאלה. כפי שציינה דוקטור שרון אלרעי פרייס, הגענו בזמן לממשלה. לצערי הרב, החלטות התעכבו, ולאחר שיעברו גם את הכנסת, את ועדות הכנסת, כפי שמחייב החוק, אנחנו ראינו שלא נשאר מן ההצעה לסגר בעצם שום דבר,
מספיק להסתכל כאן מסביב ולראות שלא התקבלו בעצם החלטות שמבוצעות בשטח. כן, זה עולה בחיי אדם, כן, זה עולה בחולים קשים, ואתם יודעים מה שמשגע אותי באופן אישי, שחלק מאותם חולים זה קשישים כבר, שכבר קיבלו את הזריקה הראשונה של החיסון. תחשבו על זה. הם כבר היו מטרים ספורים מלנצל מן המחלה הזאת והצרה הזאת, והיום יש לנו התפרצויות בבתי אבות איפה שהחיסון כבר התבצע. ולכן אני אומר, היום אולי עוד לא מאוחר מדי לבלום את התפרצות המגיפה. הכדור היום בידיים של הממשלה, מחר הוא יהיה בידיים של הכנסת. אם כל אחד וכל אחת יקשיבו לדעת הקהל, תחשבו מתי הציבור זעק תעשו סגר, מתי היה דבר כזה. היום ראשי הרשויות, ראשי בעלי הרשתות, אנשים ברחוב אומרים תפסיקו, תתעוררו, תעשו סגר. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו רואים מצבים לא רק בעודפי חיסונים, אלא בכלל גם מקומות. אנחנו רואים גם פרסום על משרד ראש הממשלה שקיבלו חיסונים עכשיו. אנחנו רואים את לא רק את עיריית תל אביב, אלא גם עיריות אחרות שמנסות ולעיתים גם מקבלות חיסונים לעובדי עירייה. הלכתם ובעצם סגרתם את הברז לאיכילוב, אבל במקרים אחרים לא עשיתם את זה. אולי גם פה יש עניין פוליטי, אדוני השר, ומה אתם, איך אתם מתכוונים באמת לאכוף את העניין הזה ולוודא שאותם אנשים שאתם קבעתם בעצמכם שיקבלו את החיסונים הם אלה שיקבלו אותם, ולא כל מי שרוצה או מקורב לאיזה גורם או בא ולוחץ לקופת החולים מקבל אותו בסופו של יום. ואני רק אזכיר את ראשי הערים שגם הם מתחת לגיל 60 וקיבלו כבר ביום הראשון. אתחיל ואגיד ש נבחרי ציבור, שרים, ראשי רשויות שרצו לתת דוגמה אישית לתושבים שלהם, לא הייתה לנו עם זה בעיה. מדובר במספר מאוד מצומצם של אנשים שלא עומדים בקריטריונים והתנדבו ורצו לתת דוגמה אישית. לגבי חרושת השמועות על מי קיבל חיסונים, אני אגיד כך. אם כך נתנהג גם בסגר, דבר שבדיוק נגדו הזהרתי לפני דקה, אז נהיה באמת עם עשרות אלפי מועמתים ועם אלפי מתים ועשרות אלפי חולים קשה. אני רואה את הפרסומים האלה על זה שחיסנו את רשות שדות התעופה. יושב אתמול שר החינוך בטלוויזיה ואומר, חיסנו את רשות שדות התעופה ולא חיסנו את המורים. כן, 180 איש, 180 איש שנמצאים במגע היומיומי עם הציבור בשדה התעופה אכן קיבלו חיסונים. חיסנתם את המשטרה, מנהל חשבונות במשטרה לא התחסן, פקיד במשטרה לא התחסן, התחסנו שוטרים שנמצאים במגע היומיומי עם הציבור, וכן היו עבריינים, עבריינים שניסו להתגנב ועל חשבון הקשישים, על חשבון החולים, לקבל חיסון. לכן בתי החולים הרבה לפני לפני האירוע המצער מאוד אתמול בתל אביב הפסיקו לקבל אספקת החיסונים, אלא יכולים לחסן רק את אנשי הצוות הרפואי שלהם בלבד, והם כבר ברוב המקרים עשו זאת. למה זה קרה? מכיוון שהיו פה ושם, ודאי לא כולם, אני לא מאשים את כולם, היו פה ושם כאלה שניסו לסגור עם ראש רשות, לא נעים, צריך לשמור על יחסים טובים, ולראש הרשות זה גם טוב להוציא בפייסבוק, אצלי התחסנו המורים. היו מקרים בודדים כאלה, עצרנו אותם, והתוצאה של האירוע המצער בתל אביב, שהיה מתוכנן היטב, זה לא עודפי חיסונים, אין עודפי חיסונים ב-2,000 חיסונים. התוצאה של זה שפשוט הציבור יקבל שירות כנראה פחות טוב בנקודה הזאת. וכל אחד צריך לחשוב מה האחריות שלו בכך שאולי אנשים שגם נקבע להם תור להגיע לאותה נקודה והם זכאים להגיע לאותה נקודה יצטרכו עכשיו ללכת למקום אחר.
שהאחראים יחשבו ואחרים יבינו מה תהיה ההשלכה גם עבורם.